ציור קצר, זה עץ ליצ'י, זה עץ תפוס דם. עדיין רואים שיש די הרבה פרי על העץ, אבל עדיין קטנים. אני חושב עוד כמה חודשיים יהיה מוכנים. עץ גויאבות, גם עכשיו לעונה. בואו נתקדם. זה עץ שסק, לא, סליחה, זה עץ שזפים. עץ שזפים נתן הרבה פרי השנה, ועל יד זה עץ ליצ'י, גם כן נתן המון, הרבה פרי. ונתקדם פה למטה, זה בטטות, כל זה גודל ברצפה. צריך לחפור, להוציא אותם. בואו נתקדם, פה יש לו בננות, שגם אכלנו מהם די הרבה. היו הרבה, עכשיו כבר אין, רק שנה הבאה נראה לי. עוד מנגו, זה עץ לימון, לימונים קטנים, עדיין הם לא הזמן שלהם, אבל אני מעריך שזה יהיה הרבה פרי. נמשיך עם הבננות, זה מעורבב עם בננות. יש על זה הרבה לימונים עליהם, עדיין כולם קטנים כאלה. זה העץ יפה, זה עץ פמלות, פמלה אדומה, אבל ממש טעים, דבש. זה גם כן ייקח להם איזה חודשיים, 3 עד שיהיה בשל. זה לימון, זה לימון ורוד. יש כאן ריכוז גבוה של ויטמינים, אבל זה מעורבב עם המנגו, זה מטעה. זה מנגו. עץ מנגו ולימון נכנסים אחד בתוך השני. בפינה פה שכחתי את העץ הזה, תמיד אני שוכח, זה עץ קלמנטינות, די גדול. יש מלא פרי, עוד חודשיים 3 יהיה. וברור שמגיעים עכשיו למנגו. המנגו הזה כבר הרבה שנים העץ. אני רואה למעלה יש כבר עוד שבוע הכל יהיה מבושל לגמרי. יש שם הרבה פרי, אבל עוד שבוע ימים אני מעריך. הנה, גזמתי מעץ מכל הכיוונים. מתפשט יותר מדי. אני רואה שפה אחד נפל פה. הנה, מזל שזה נפל באדמה. איפה זה? זה נפל באדמה ולא, זה פרי די גדול. ולא ברצפה. אם זה נופל ברצפה זה מתפוצץ. זה עדיין קשיח, הוא די אכיל נראה לי. כן, הנה בננות ששמנו פה להתבשל. זה עץ לימון גדול. על השולחן אננס, שאני מקווה שעוד חודשיים יהיה מוכנים כבר. יש כאן אננס אחד שמוציא 2, שתיל אחד שמוציא 2 אננסים. אבוקדו. אכלנו מעץ הזה הרבה, אבל אני לא יודע מה נשאר, הם מצטטרים בפנים עוד כמה כנראה. הנה, שם רואים אותם, הנה, יש כל מיני אבוקדו. זה כבר נתן פרי, זה אנונה. ופה זה שסק, שם בפינה, וברור, זה ענבים שמתפשט פה למעלה, כל הכיוונים, זה ענבים. בואו נעבור מהג'ונגל הזה מפה. כאן, גזמתי את העץ הזה, זה היה גת. אני לא לועס גת, אבל חתכתי את העץ 90% מהעץ, אבל זה עדיין גודל. זה פחות או יותר, זה מה יש. בעציצים יש דברים חמודים. זה קלמנטינה בעציץ הזה, זה עץ מאוד ותיק, פה אולי 30 שנה נראה לי. זה קלמנטינה עם... עדנה, קלמנטינה עם מה? 5 אבוקדו. עדיין ספרת אותם? עדנה אומרת שיש שם עוד 5 אבוקדו. יש כאן טפוסיני, שאף אחד לא נוגע בהם. זה פחות או יותר מה שיש בגינה. הפפאיה שכחתי, שאני אוהב את הפרי הזה, למה? זה עץ מאוד מוצלח. הפפאיה כאן זה כמעט כמו מנגו, הם מאוד טעימים, אנשים לא יודעים את זה. אבל יש פפאיה שהם טעימים, שהם קונים בסופר בדרך כלל, זה טעם תעשייתי, שונה קצת. זה מה שיש, ניפגש, ביי ביי.